הייתי בהלם שהוא אמר לי את המשפט הזה בכלל. אני חייב לספר לך סיפור שקרה לי אתמול. אני עדיין לא מאמין שזה מה שקרה לי, אבל תשארי עד סוף הסרטון כדי שתביני למה. אתמול היינו בגן יבנה, הפקנו את אירוע הכתרת הרב הראשי, הרב דוד כהן. היה אירוע מדהים, הגיעו גדולי הרבנים, הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, רבנים מכל הארץ, שרים, חברי כנסת. חכי, תביני את הפואנטה. סידרנו גם כיסאות לחטופים. כשסיימתי את האירוע, סיימתי אותו עם כאבי ראש. בסופו של דבר להפיק אירוע זה המון אחריות. יצאתי משם עם כאבי ראש, ודודים שלי אמרו בוא נלך לאכול שווארמה. הגעתי לשם כדי לשלם על האמנה, תפסתי את הראש ככה כי ממש כאב לי. פתאום בא אליי איזה בחור, הוא אומר לי, אח שלי, הכל בסדר, אתה רוצה שאני אשלם עליך? הוא לא, נשמה, הכל טוב, אני פשוט קצת כואב לי הראש. ואחר כך חשבתי על זה, אמרתי, למה הבן אדם הזה בכלל פנה אליי? אני לא נראה נזקק. ואז חשבתי על זה ואמרתי, הקדוש ברוך הוא סידר לך שתבין, נכון שהפקת האירוע, נכון שכולם באו ופרגנו לך, נכון שיש לך על מה להתגאות, אבל בלעדיי, אתה צריך שישלמו עליך במנה שווארמה. וזה עורר אותי לחשוב כמה בלי השם אנחנו כלום.